מעט שחום, נראה רדום, דומה קצת לענף. שם בדרום רואה הצאן יצא חדשקון באף. מגיל צעיר פקיד בכיר הוא רשאף להיות מעדיף את המחשבים על פני חברת בנות. הוא לא אוהב בנות. יושב בבור, פותח שביל שאלוהים ישמור. מוציא סיכום דיון גם לחרבון. חלם אישה ואיפה הוא ימצא. ובמקביל רחוק בחול נולדה לה פרח בר. חשבו יעל, חשבו מיכל, בסוף יצא ענבר. מגיל צעיר בת של שגריר הכל היה במלה. יצא עם שוודים, גרמנים וכמובן עם קאי. מי סופר את קאי? אבל ענבר, מי זאת ענבר שמישהו יאמר? מזל שהיא תלבש היום לבן. איזה זוג אלרון מצא זיווג. הכי חשוב ולסיכום אחרי 3 בתים. האמת היא שאתכם אנחנו אוהבים. אלרון אלוף עם אחלה גוף והוא יהיה סמת. ענבר זכית במכונה שלא תהיה רמת. כן הוא יהיה רמת. מפה פתוחה שאלוהים ישמור. ועוד שנייה את הרחבה לשמור. והגביע פה כבר